su moi. שבת הוא הזמן בו הנשמה מוארת באש עליון, דבר שמתגלה באש נרות השבת, נר כנגד הנשמה, עליה נאמר במשלי פרק כ' פסוק כ"ז, נר השם נשמת אדם. נר הנשמה נדלק באש קודש עליונה, דבר שמתגלה מהערך המספרי של המילים אש הנשמה, שביחד עם הכולל, כולל שמרמז כידוע על פי תורת הסוד לשורש העליון, שווה שבת. אם כן, אש הנשמה שווה שבת, וכשאין נשמה אז יש אש על חילול שבת, לקה קשר נשמות ישראל לשבת מתגלה לפי השלה הקדוש מסכת שבת בתורה אור בהגעה, שאומר כי מצא במגילת סתרים כי אם נחשוב את כל שבתות השמיטה, כמעט 7,000 שנה, עולה 60 ריבו שבתות כמספר בני ישראל. סיום בריאת העולם בויחול השמיים על ברכת השבת, יש בו שלושה ביטויים המצביעים על ייחודה של השבת, שהם לפי תורת הסוד ייחוד ברכה קדושה. כפי שאומרים הפסוקים, ויחל אלוקים ייחוד, הכל יתאחד כאחד, ויברך אלוקים ברכה, ויקדש אותו קדושה. ייחוד כל הבריאה על כל חלקיה השונים הם בזכות אברהם, שייחה וייחד את כל באי עולם בהכרה בהשם אדון העולם. ברכה בזכות יצחק אבינו, שהברכה שאבתה בכל מעשיו, כפי שהתורה מציינת, ויזרע יצחק וימצא בשנה עם 100 שערים ויברכהו השם. אילו קדושה בזכותו של יעקב קדוש השם. שלושת האבות הם מקור קדושת השבת, המשפיעים לבת ישראל בשבת, כפי שאומר הזוהר, שבת שין בת. סגולות אלו שמצפות לשם השם י' כו' כ' שם שקשור בשבת כידוע, כשמר הזוהר ויתרו דף בחטא עמוד ב', מהו שבת? שמה זה הקדוש ברוך הוא, כפי שמסביר אבני יששכר בתחילת מאמרי השבתות. כי הגימטריה של שבת הם 27 כפול 26, 27 אותיות א' ב' עם המנצפה כמובן, עם שם השם 26, 26 כפול 27 שבת. כל עוד ועוד כידוע בעל עובד קשה בשם השם יתקבב, כי ייחודם ושילובם זה בזה באור עליון מתגלה בשבת. ייחוד, ברכה וקדושה בצירוף שם השם בגימטריה שבת. אם כן, רואים אנחנו את הסגולות הנפלאות של השבת. השבת, סגולותיה הנפלאות של השבת, וגם סגולותיה הנפלאות של אשת חיל. אשת חיל מי ימצא, שמתייחס בפשוט לאשת חיל, עטרת בעלה, אבל כמובן לפי המדרש לתורה וגם לישראל. אשת חיל, המזמור הנפלא שאומרים אותו אנחנו תמיד לפני סעודת הלילה, אשת חיל מי ימצא ורחוק מפני מכרע.
כן, אשר חי וימצא. Yeah.
הנשמה מסתרים את שון הקודש. עוד פעם נודיע להתארגנות לקריאת תהילים ברפואתו השלמה של אילן בן אסתר שנפצע אתמול קשה בפיגוע החבלני. כל אלה שמעוניינים להשתתף בקריאת תהילים זו לרפואתו השלמה של אילן בן אסתר, נא להתקשר ל-02-582-5077 שלם על הרמזים שגנוזים במילה בראשית, אם זה בגימטריות, ראשי תיבות, מביא האדמו"ר רבנו יעקב אבוחצירא המקובל האלוקי בוצים דנאורה בספרו גנזי המלך, הרבה דברים מעניינים, לקחים חשובים, בעיקר לבעלי תשובה, לתיקון התשובה, מישהו מכתיר את הפרק שעוסק בכך. בראשית, אומר רבי יעקב אבוחצירא, ראשי תיבות, בשבת סותנים יורדים אל תאומה רבה. מרמז למה שאומר הזוהר הקדוש ודברי המקובלים, שביום השבת רחמים גוברים וכל הדינים מתבטלים, ולפיכך אש של גיהנום קבע ביום השבת, לפי שכיוון שהדינים מתבטלים, גם האש שבוערת מכוחה מתבטלת. ולפיכך, כיוון שסיטרא אחרא אין לה שליטה ביום השבת, התשובה מקובלת ביום ההוא, דאין שטן מקטרג שיקטרג עליו, ולפיכך צריך להתעורר בעל תשובה בכל שבת ושבת, להוסיף תשובה על תשובה, כיוון זה יום קדוש לאלוקנו, ודאי התשובה מקובלת ביום זה ואת רצונו. אם כן, בראשית, זמן שהסותנים יורדים אל תאום הרבה, בראשית, כפי שאמר זוהר, ירא שבת. בראשית, ירא תשוב. בראשית ראשי תיבות, אומר רבי יעקב אבוחצירא, ביום שבת ראוי ללמד תורת אמת. לרמוז למה שכתבו המקובלים, כי ביום השבת בעלי תורה ראוי להם שילמדו בו דרך האמת. מאחר שיום קדוש הוא ויש בו תוספת קדושה, מסוגל הוא להשיג בו דרך האמת, למצא מין את מינו ונעור דברי קדושה ביום הקדוש. הוא מבואר בזוהר הקדוש בכמה מקומות, בעיקר ביאת האדם לזה העולם, כי אם לדעת דרך האמת, והיא עיקר ידיעת השם. ולכן ביום השבת, שהוא יום קדוש, צריך לעסוק בתורת אמת, לקדושת היום מסייעתו להשיג ולדעת הבורא יתברך ידיעה שלמה. ובעל תשובה צריך להיזהר לעסוק בתורת אמת, כי היא מסילה לקדושת נשמתו.
בראשית הוא עשה תיבות בשבת, שכינת כל רם תתעלה. יותר לרמז על מה שאומר הזוהר הקדוש, כי בשבת קודש שכינה תתעלה ותתעדר, עולה מעלה, מעלה יותר, ומצד מעלתה ומנוחתה בשבת נמשך לישראל בניה רוח קדושה, ולכן צריך האדם להיזהר מאוד בשבירת שבת מפני כבוד שבת מלכתה, שיום זה הוא דוגמת יום חופתה, ולכן צריך לקבלה בסבר פנים יפות, באהבה, בשמחה רבה, בתארת הגוף, חליפות ושמלות, בתארת המחשבה, כדי שבזה יזכה לתוספת נפש, רוח ונשמה. ובעל תשובה צריך להיזהר בזה יותר, כדי שתקובל תשובתו. בכל המקובלים כתבו דעיקר מגמתנו בכל התורה ומצוות ומעשים טובים, הכל כאשר לכל לעשות עילוי לשכינה. והנה אם כל אדם זוכה לתורה ולמעשים טובים באמת, שבת קודש שווה לכל נפש כקטון כגדול, שייך לזוכרו ולשומרו. ולכן בעל תשובה הבא לתקן אשר יבט צריך לשמור שבת כהלכתו, לפי שיבו עילוי השכינה, ובזה נרצה לו לחפר עליו. ובזה בא רמז על נכון בראשית ראשי תיבות, בשבת שכינת כל רם תתעלה יותר. שבת היא הערובה ש70 אומות העולם לא ישלטו על ישראל. כפי שאומרים חז"ל בשבת תקי"ח עמוד ב', אלמלא שמרו ישראל שבת ראשונה, אין כל אומה ולשון יכולה לשלוט בהם. לפי המגלה עמוקות אופן מ', קליפת עשיו נקראת עורב, ואילו קליפת ישמעאל נקראת זרזיר, מה שרמוז בדברי חז"ל על בתרא דף צדיק ב' עמוד ב', על הפסוק בראשית פרק כ"ח פסוק י"ט, וילך עשיו אל ישמעאל, לא לחינם הלך העורב אל הזרזיר. אין דברים אקטואליים. קדושת השבת עומדת כנגד כוחות הטומאה של עשיו וישמעאל, כפי שמתגלה לפי אבני יששכר ממראי השבתות. מהערך המספרי, הגימטריה של המילים עורב זרזיר, ששווים ביחד 702, כערך המילה שבת, רמז לשיבות 70 אומות העולם שקשורים לעשיו וישמעאל, רמז נפלא שהיה בימי חג הסוכות, בעניין הקורבנות של חג הסוכות, שהביאו 70 פרים כידוע כנגד 70 אומות העולם. אם הפרים הקריבו שעיר ושעיר עזים, וכפי שאומר הגאון מווילנה, שעיר כנגד עשיו ואדום, ואילו שעיר עזים כנגד שבת. 70 פרים, כש35 מהם הובאו עם שעיר ואדום, 35 עם שעיר עזים וישמעאל, ללמדנו כי אומות העולם כולם הם תחת השפעתם של ישמעאל ואדום. שבת בקדושתה העליונה כוללת את כל 70 כוחות הקדושה המושפעים על ידי שני הכוחות העליונים. ישראל 541 בתוספת 70 כוחות הקדושה, בתוספת 91 שזה שם השם, שני שמות השם א' ד' י' וי' כו' כהמלכות והתפארת, יחד גימטריה שבת, כי על ידי השבת ישראל זוכים לאמן 91, שזה שני השמות כידוע, אדנות ויוד כבבקי, ו70 כוחות הקדושה, שבכוחם הם שולטים על 70 אומות העולם,
שבראשם ישראל לישמעאל. אבל שאין שבת בישראל, ישראל מזניחים את השבת, אז לא פלא ששבעים אומות העולם שם באום מנסים לפעמים לעלינו גם מצליחים להשליט את כוחם על ישראל. שבת בקדושתה העליונה כוללת כל 70 כוחות הקדושה מושפעים על ידי שני הכוחות העליונים של המלכות והבינה, דבר שבא לידי ביטוי גם בגימטריה של שבת 702. 700, מספר שמביא את שלמות המלכות, 7 בעולמות העליונים שאותם כידוע מביאים על פי הקבלה מאות. יום שבת 760 בגימטריה תפשין סמך, אם נזכה תהיו זו שנה של גאולה של תפשין סמך, שזה גם ברית עולם, זה שמביא את הגילוי של האור של הכתר החוכמה והבינה, שזה 760 תפשין סמך, שהוא גם הערך המספרי של עצרת 760 תפשין סמך, עצרת שמסמלת האחדות והצערה, שרק השבת היא שמאחדת את עם ישראל. רזה זה שבת, זה האחד. אם כן יום שבת, שבע מאות חמישים ושמונה, עם שתי המילים אמצעי לשבע מאות שישים, כמו ברית עולם, שתי המילים שבע מאות שישים. יתר חוכמה בינה, שלושת הספירות העליונות הקשורות לשבת, שין שלושת ענפיה של השין של השבת, של השין של בת ישראל, כנגד הכתר החוכמה והבינה. עצרת שמסמלת את האחדות, את המלכות, יורש עצר. זאת תכונתה של ישראל, כפי שאומר הזוהר, לעתיד לבוא. אלה ששומרים שבת, שומרים את התורה והמצוות, יזכו לעצרת. אבל אלה שלא שומרים אותה, שפוגעים בה, מחבלים בה, מחללים אותה, יהיה להם צרעת, אותם אותיות של עצרת. צרעת, צרעת, עתים של צרות, צרות על צרות, צרה אחרי צרה. עצרת לזוכים, צרעת ללא זוכים. אולי תפשין סמך היא השנה שתגלה את זה. לשומרי התורה והמצוות, הדבקים בה, הצרת. אלה שפוגעים בה, מחבלים בה, מנתקים אותה ממקורה העליון, צרעת. 760 תפשין סמך הוא גם הערך המספרי של המילים שור וחמור, שבתורת הסוד מסמלים את עשיו וישמעאל. שור הוא עשיו, החמור הוא ישמעאל. קדושת יום שבת היא שמבטלת את כוחות הרע של עשיו וישמעאל, שבקדושה מסמל השור את יוסף משיח בן יוסף, ואילו בקדושה את החמור מסמל משיח בן דוד. יום שבת הוא מקור הגאולה של ישראל, שכלי המשיח בן יוסף ומשיח בן דוד, הם שיחסו את כוחות הרע של עשיו וישמעאל, שממונים על 70 אומות העולם, 70 הזאבים שרוצים לחסל את ישראל. האיך המספרי, הגימטריה של משיח בן יוסף ומשיח בן דוד, דוד עם י' כפי שמופיע בספר דברי הימים, שווה 1,000, ומסמל את שלמות העולמות, העולמות העליונים. שבת מגינה על ישראל, שלום עליכם מלאכי השלום, המלאך, המלאכים שהם עומדים לישראל, הם שהקדוש ברוך הוא משלח אותם לפני ישראל להגין עליהם,
המלאך שיעקב התפלל עליו, המלאך הגואל אותי מקורע, יברך את הנערים ויקרא בהם שמי, שמי אברהם יצחק.